דמעות שחורות, ביצוע של שלמה ארצי, הולכים נגד כיוון השעון, שני צעדים, הבן ברגל שמאל, הבא ברגל ימין, משקל, משקל, סיכול הנפה, סיכול שתיים, ואז גב אל גב, פנים אל פנים, וצעדת חילוף מהירה בימין, ושוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. החלק הבא, אנחנו פותחים הצידה, הבן בשמאל, הבת בימין, הבן למרכז, הבת החוצה, אחת, שתיים, הבת כורכת את הבן, הבן מחליף מקום איתה, ואנחנו עושים לפנים על קו המעגל, הבן בשמאל, הבת בימין, פה הבת פונה ימינה, הבן פונה שמאלה, היא פונה עם, עם מצב של חזית למרכז, ואני גם חזית למרכז. זה יוצא לנו אחת, שתיים, ואז אנחנו מחליפים ידיים וסיכולים. הבת מסכלת בימין, הבן מסכל בשמאל, אחת, וצעדת חילוף, אחת, בפעם השנייה, צעדת חילוף, היא נכנסת פנימה, צעדת חילוף. ופה אנחנו עושים תיחה וסכל, ולמצב של גב אל גב, ופעמיים הבן שמאלה וימינה אינטוזים כאלה, עם משקלים, ופה הבת מסתובבת שהבן במקום פנים אליה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שמת לב לסיבוב של הבת, עם האגן היא עושה את זה. והכל חוזר מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, ושוב חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, חלק ב', אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, וארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לגב אל גב, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. אז שעשינו את כל שני החלקים האלה ברצף פעמיים, אנחנו עוברים לחלק השלישי, הבן לוחז את הבת ויש השכבה, כל זה קורה על קו המעגל. על קו המעגל, תפנית למרכז ונכנסים שני צעדים, צעדת חילוף מהירה. ועכשיו אני לצד הבת עושה הצידה ו, הצידה ו, פותחים את הידיים ומושכים לאחור, הבן בימין, הבת בשמאל, אחת ו... צ'אצ'ה, כשאנחנו עוברים אחד השני, הבן והבת עוברים כתף ימין לכתף ימין, הבן מסתובב ושמאלה, הבת ימינה בשני הצעדים, שמאל, ימין וצעדת חילוף, צ'אצ'ה מה שנקרא, סיכול החוצה, הבת, הבן יוצא בעצם פנימה לתוך המרכז, הבת החוצה, אחת ונקודה. ומפה אנחנו מחזיקים באחיזת פלמנקו, הבן עם כתף שמאל אל הבת, הבת עם כתף ימין, אחת וסגור עם עבודת אגן, לאחור שתיים ולהחזיק הבן על המותניים, הבת שוב על הכתפיים, ושוב חוזר אותו חלק, השכבה של הבת, והופ, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, הופ, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, סיבוב, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, אחת, שתיים, שלוש, נקודה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, ו. עכשיו, כל החלק חוזר מההתחלה, בפעם השנייה, אנחנו לא עושים את חלק א' שהוא פעמיים וחלק ב' פעם אחת ואז חוזרים על הכל, אלא אנחנו עושים את זה אך ורק פעם אחת ועוברים יד לפזמון, ואז בסוף הפזמון אנחנו עושים שוב השכבה של הבת על קו המעגל, הופ, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מפה אנחנו עושים אחורה, שתיים, הופ, ולהשכיב. ככה מסתיים הריקוד. אפילו אם השארת אותי לבדי זנוח, אפילו אם הרגת את כל אשליותיי, במקום לקלל אותך ובצדק אני חולם אותך ובשקט חי את חיי. אני סובל מאוד מצער מאז שעזבת אותי, אני קרוע לי ככה בגלל עזיבתך, אני בוכה מבלי שתדעי שיש לי בבכי דמעות שחורות על הלחי.
רוצה לעזוב אותי, אני לא רוצה מזה לסבול. אלך איתך כשאת הולכת, אפילו כדי למות מחר. את רוצה לעזוב אותי, אני לא רוצה מזה לסבול. אלך איתך כשאת הולכת, אפילו כדי למות מחר. אפילו אם השארת אותי לבדי זנוע, אפילו אם הרקת את כל אשליותיי, אם כל הלב אותך ובצדק, אני חולם אותך ובשקר חי את חיי. את רוצה לעזוב אותי, אני לא רוצה מזה לספור.